כיוון שאני מהשואה וראיתי הרבה הרוגים, ושמה שקרה באוקטובר, אני נשארתי יחידי בתוך היישוב, נשארתי יחידי, הדלת נעולה, אקדח על השולחן עם 10 כדורים, 9 להם ואחד לי, כמו שאומרים, ונמאס לי לאכול, נמאס לי הכל, אז ירדתי ביותר מ-17 קילו, ואז ככה התפניתי, כי הבומים וזה לא עשו עליי הרבה רושם, אין לי מקלט, אין לי ממ"ד, אין לי שום דבר, וכך הגעתי למלון באילת, לא היה כל כך טוב, גם משם התפניתי, שבועיים אחרי זה רק, אחרי שהיה כל הפינוי, כולם ירדו לאזור ים המלח ואילת. נכון. אני נשארתי בבית. וכך הגעתי עכשיו לבית אבות במשען פה בבאר שבע. ושם אתה כרגע גר. ובזה מחכים ל... לבשורה. יותר מחכים טובים, לבשורה. כן, שנוכל לחזור בשקט. כן, תודה רבה.